אדם מתחתן, הנה עכשיו קיבלתי טלפון. עכשיו, עכשיו, נסעתי להרצאה בהלוך במושב בן זכאי. מתקשר יהודי בשם גיסתו, התרדנה עם בחור, היא מגלה אחרי שבועיים שהוא רואה סדרות. אחרי שבועיים, בן אדם רואה סדרות. תדעי רבותיי, שבועיים הראשונים, השבועיים הראשונים, סדרות, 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 הכוונה לסרטים, לא טלוויזיה במחשב, יש לו אייפון, הוא טוען שזה בלי אינטרנט, וגיסו מעביר לו סדרות. סדרות של נטפליקס. מעבירים לו סדרות. היא מספרת, הבחורה הזאת, היא קלה צעירה, רבותיי, יש פה חבר'ה חתנים צעירים, אני בטוח. אתה יודע, בהתחלה הבחור לא מספר לבחורה כלום. איפה הוא היה שהיה בחור ונפל ו... לא, מספר לה מה אדלר. למה היית בר בישיבות? כולם רבו עליו. כן, נכון. זאת רצה שיהיה בשנייה והיא רצה שיהיה בשנייה, כולם רבו עליו, כן? מה, למה החלפת ככה בישיבות? חיזוק, חיזוק. עשיתי להם חיזוק. הרבה בוחרים. הרגתי לחיזוק, תגיד שאיפו אותך. הרגתי לחיזוק. אבותיי, אבל זה החונדול הזה. לא שמעתי אותו, כן, שמעתי צד אחד, אבל לפי איך שמסבירים את הדברים. לכן אמרתי, אני לא יכול לפסוק, אני רוצה לשמוע גם צד שלו, צד שלו. היא שואלת מה לעשות. היא אומרת שהבן אדם אחרי שבועיים מודה לה שהוא מכור לסדרות. ושאלו את זרעב, הרב אמר שבועיים אחרי חתונה, מסכנה, זה בומבה. קלה, סמלת קלה, הצטלמה עם המטריה שם ביפו ככה מסכנה. מדומה נפלה לה. נפלה המטריה, חבל על הזמן. רבותיי, מה עושים? אז הרב אמר, לפחות שלא בבית, היא קלה, שיראה את זה בחוץ. היא מתקשרת לכולל שלו, הוא לא היה, הוא לא היה. קיצור, הוא הולך לראות סדרות. ואחרי חודש, בחתונה, הם נסיעו חודשיים. היא גילתה שהוא גם רואה סדרות בבית. היא באה בחברה באמצע עבודה, רואה את הבן אדם, השתבח שמולה, מה זה רואה סדרות? המפיק והבמאי! ואם אחד היא ראתה איזה סדרות, היא הייתה בטוחה, תרג מצוות הוא רואה. הייתה בטוחה, הוא רואה לקי לוק, תדע שלה. מקסימום סבא הושע. אולי דרדר, דודו פישר, אולי נפל לגמרי, אתה יודע מה, דרדסים? נפל בחתחתול. אבל אתה רואה סדרות איומות ונוראות, וזה לא מזיז לו. אתם יודעים? אתם יודעים שזה יותר מפחיד באינטרנט מאשר הטומאה, אתם יודעים? הוא אומר, מה את רוצה? את יודעת איפה הייתי בעבר? עכשיו הוא רואה סדרות לא צנועות, לא אבל לא צנועות, אבל לא הוא אומר לה, מה, זה עוד בסדר, כאילו עשיתי תשובה. רבותיי, זה האינטרנט, מעוות מוח. סיפרתי לכם על היהודי בן 70 שנפטר? סיפור, רבותיי, תרי, מה זה תרי? תרי, תרי לפני שנה. יהודי שסיפר לי שלמעלה, בן אדם שלמעלה מחצי שנה היה חולה אנוש עד שהוא נפטר. נוסעים להלוויה שלו. הנהג גם אח שלו, בן 72, עם זקן גדול, ענק. ואומר לבחורצ'יק שלידו, שזה אחד שסיפר לי את הסיפור, בוא תראה איזה סרטון. מראה לו באייפון סרטון, השם ישמו ויציל. אומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה מראה לי כאלה דברים? מה אומר לה, הוא בן 70, 72? אומר לה, יאללה, שתיות, מה? רואים בשביל הסקרנות, לא עכשיו נכנסים בפנים, מה אתה? תראה, תעביר הלאה, מה אתה בלגן? בשביל הסקרנות, תראה, זה מעניין. אמר לו, בוא נעשה, שם ישמור ויציל, זה יריב ואל יעבור, זה טובה. אמר לו, די, תפסיק, מה אתה בשיגונות שלך, מה הבעיה? אמר לו, בוא נעשה, קצת, קצת, טיפה, הוא אומר לו, טיפה, אנחנו נוסעים להשכרה, של אח שלך. מה אומר לו? אתה רוצה שאני אראה לך איזה סרטונים הוא שלח לי? הנפטר? רבותיי, הוא אמר, מה שראית כאן זה עוד כלום, לסרטונים שהוא שלח לי הנפטר, 3-4 ימים לפני שהוא נפטר. שהוא גמור. אומר, נראה לך שבן אדם לפני המוות יש לצרה, פשוט זה סקרנות. לכן הוא העביר לי גם סרטים, השם ישמור ויציל. רבותיי, אתם יודעים, אני שמעתי את זה, אני שמעתי סיפורים באינטרנט. אבל זה סיפור שבעצם מסכם את כל המושג שנקרא אינטרנט במשפט אחד. מי שנכנס בפנים, הוא לא מאבד יראת שמיים, הוא מאבד דעת. הבן אדם לא כאן.
הוא יכול לראות דברים איומים ונוראים, אבל הוא בסדר, זה אין בעיה, זה מה, מה. את יודעת איפה הייתי מקודם? מקודם, זה יצרו, עכשיו את יודעת, זה פרסומת של יצרו. אתה יזהם ונורא.